تمتلم؟ אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שאתם לא יותר מדי? לא, לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יואו! רוד, בלין! מה זה? מה זה, אמא? מה זה, ראית? יואו, בנברות. ראית את זה? תראה, שם עוד. הנה, תראה, תראה, תראה שם. מה זה? אמא, לדור. ג'ודאיזם, מה זה? זה סמלים. יואו, זה לא אמיתי. אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שאתם לא יותר מדי? לא, לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יואו! רוד, בלין! אתה מצלם? אתה רואה? אני רואה, מה זה? תגיד, שאתם לא יותר מדי? לא, לא, לא. לא, לא, כולנו רואים את זה. מה זה? חמישה עיניים. שיו! יואו! רוד, בלין!